שוב תרגיל שעוזר לנו להתחמם קצת, להזרים את הדם. אנחנו מקפידים להרים את הברכיים כמה שיותר גבוה לכיוון הידיים ולא להפך. זה אומר שאנחנו ממקמים את כף היד פחות או יותר בגובה של המרפק, ולשם אנחנו מכוונים את הברך, לשם הברך צריכה לעלות. שימו לב שאתם עם הגב ישר, מבט קדימה, נשימות מסודרות, ולאט לאט להגביר את הקצב. מתחילים כרגיל עם 40 שניות של עבודה, 10 שניות של מנוחה. התרגיל הבא שלנו הוא שכיבת צמיחה עם ניתק. היה לנו ביום הראשון את הניתק, עכשיו אנחנו מוסיפים גם שכיבת צמיחה. מה שאומר שאנחנו נוריד את החזה למטה, ממש עד למטה, כמה שאפשר, ונביא את הברך לפנים ברגע שסיימנו את העלייה מהשכיבת צמיחה. אותו דבר אפשר לעשות מהברכיים, רק שימו לב שהטוסיק נמוך. העבודה פה היא לא עם הטוסיק בולט למעלה כשהברכיים על הרצפה, אלא ממש להשטיח אותו לקו של הגב. קחו אוויר בדרך למטה, תוציאו את האוויר בדרך למעלה כשאתם לוחצים את הידיים למעלה, ותביאו את הברך כמה שיותר קדימה, בדיוק כמו ביום הראשון, את הברך בין הידיים לכיוון החזה. התרגיל הבא שלנו הוא ברפי. מי שמכיר את האתגרים הקודמים, תרגיל אהוב, מקווה שגם אתם אוהבים אותו. בכל מקרה אנחנו מתכופפים למטה, יורדים לשכיבת צמיחה ועולים או בקפיצה רגילה, או בג'אמפ טאק אם אתם רוצים קצת יותר אתגר, אפשר גם קפיצה רגילה ואפשר פשוט לעמוד ולחזור חזרה לתוך השכיבת צמיחה. מה שחשוב פה זה שתניחו את הידיים על הרצפה, אבל הכיפוף למטה הוא ממש כמו בסקווט. אני מתכופפת עם הטוסיק אחורה, עם הגב ישר, עם משקל על העקבים ולא לכיוון הברכיים. ואז מקפיצה את הרגליים לאחור, לפנים, ובג'אמפ טאק ברכיים גבוהות לכיוון החזה. התרגיל הבא שלנו הוא סקווט ללנג' קדימה. זה אומר שאני אקח צעד כמה שיותר רחוק מתוך הסקווט. אז סקווט טוסיק אחורה, משקל על העקבים וצעד גדול קדימה. כל פעם אני מחליפה רגל, פעם רגל ימין באה לפנים, פעם רגל שמאל. מה שחשוב פה זה לעשות את הצעד הזה כמה שיותר גדול, כמה שיותר רחוק לפנים, ושוב לדאוג כמו ביום הראשון שהיה לנו, לדאוג שהברך לא תעבור את הבעונות. הברך צריכה להיות בקו של הקרסול. בחזור אני לוחצת חזרה את העקב לכיוון הרצפה ולוחצת את העקב, דוחפת את הגוף אחורה, חזרה לתוך הסקווט. התרגיל הבא שלנו הוא פלנק סקי אבס. מה שזה אומר, אנחנו מחזיקים פלנק ואנחנו מקפיצים את הכפות רגליים לכיוון כף היד. כל פעם כף יד משתנה, ימין ושמאל. שימו לב שהרגליים צמודות ואני מנסה להקפיץ את הרגליים, את כפות הרגליים, כמה שיותר קרוב לכף היד. כל פעם בקפיצה חזרה אני חוזרת לפלנק מושלם. זה אומר טוסיק בקו של הגב, לא לתת לטוסיק ליפול נמוך, לא לתת לאגן ליפול. לשמור על אגן גבוה, להקפיץ רגליים לאחור ולחזור חזרה. כמובן שאפשר לעבוד פה הרבה יותר לאט, להביא את הרגליים בצורה הרבה יותר איטית לכיוון הידיים. אפשר אפילו לעשות את במקום הקפצה, פשוט צעד לפנים. פעם עם רגל ימין ופעם עם רגל שמאל. התרגיל הבא שלנו הוא פלנק לפייק פרס. זה אומר שאני מתחילה מפלנק כשהאצבעות של הידיים שלי פונות אחת לכיוון השנייה. ואני מקפיצה את הרגליים חצי דרך לפנים, אני שומרת על הטוסי גבוה, על הגב ישר, ואני מכופפת את המרפקים לצדדים. מה שגורם לי לעבוד על השרירים של הגב. אז הברכיים כמה שיותר ישרות. ככל שהרגליים יקפצו יותר קרוב לכיוון הידיים, ככה אנחנו נייצר יותר עומס על הגב העליון. אני מורידה את הראש כלפי מטה ומסתכלת אחורה עם הראש. ממשיכה את הקו הישר של הגב עם הראש. מסתכלת ממש אחורה לכיוון הרגליים שלי. ומורידה את הקודקוד של הראש למטה כמה שיותר נמוך לרצפה. הרגיל הבא שלנו הוא פלנק קיק אאוט. אנחנו על המרפקים ואנחנו בועטים החוצה.
את הרגל. הרגל ישרה, ואני בועטת את הרגל לכיוון הזרוע. כמה שתוכלו ליישר אותה ככה יותר טוב, כמובן שאפשר לעבוד גם עם ברך יותר מכופפת, אבל מה שאנחנו מנסים לעשות פה זה באמת לשמור על האגן גבוה, ולעבוד חזק חזק מתוך השרירים של הבטן, מהלחסונים של הבטן. כל בעיטה קדימה, האוויר יוצא החוצה, זה אומר שאתם מכניסים אוויר בדרך חזרה, מוציאים אוויר בקיק עצמו, בבעיטה עצמה, לדחוס אוויר החוצה. כל בעיטה מחדש. הרגיל הבא שלנו הוא סקווט עם קפיצה לפנים ושתי קפיצות לאחור. אז אני מתכופפת עם הטוסיק לאחור, לוקחת קפיצה גדולה גדולה קדימה וחוזרת שתיים חזרה אחורה. לגעת ברצפה יגרום לכם לעבוד עוד יותר קשה, כי אתם תצטרכו להתכופף לסקווט יותר נמוך. אם זה יותר מדי ואתם לא מגיעים לרצפה, אין בעיה, העיקר שתעבדו נכון. טוסיק אחורה, משקל על העקבים, בנחיתה תנחתו בעדינות על קצות האצבעות וישר תעבירו את המשקל לכיוון העקבים, על מנת שהעבודה תבוא מכל החלק האחורי של הרגליים והטוסיק. אין ספק שאם אתם עובדים על חול, העניין מאתגר הרבה יותר. אנחנו ב-crab dance. זה אומר שאנחנו עם הידיים על הרצפה, כשהאצבעות פונות לכיוון הטוסיק, אני דוחפת חזק חזק את האגן עם העקבים של הרגליים, ואני כל פעם מנתקת רגל אחת ויד נגדית, מה שגורם לאלכסונים שלי פה לעבוד חזק. לא חייבים להגיע עם היד, אפשר להשאיר את היד על הרצפה ורק לנתק רגליים, אם אתם עדיין לא מרגישים בטוחים מספיק לנתק גם רגל וגם יד. שימו לב שכל מגע של ידיי, של היד עם הרגל, אנחנו מוציאים אוויר החוצה. 3, 2, 1. והתרגיל האחרון בעשרת התרגילים, תכף אנחנו נחזור עליהם גם ב-30 שניות ו-20. התרגיל האחרון הוא leg lift עם toe touch. אפשר להניח פה את הידיים משני הצדדים של הגוף כדי לעזור לסחוב את השכמות כלפי מעלה. ובשביל להקשות אפשר כמובן לקחת את הידיים מאחורי הראש. מה שחשוב פה זה לשמור שהגב התחתון יהיה מחובר חזק חזק למזרון. אפשר להניח את הידיים, להוריד, להעלות את הרגליים, ואז למשוך את הגוף כלפי מעלה לכיוון קצות האצבעות. פעם אחת הנפה של הרגליים, פעם שנייה עלייה לכיוון קצות האצבעות. אם אתם רוצים להקשות, אתם יכולים לחבר את שני התרגילים ביחד, ולהרים את הרגליים ואת הידיים ולהיפגש מעל הגוף באמצע. חזרנו לעבודה, 10 שניות מנוחה, ואנחנו שוב חוזרים ל-high knees. אנחנו ב-30 שניות של עבודה עם 10 שניות של מנוחה. העבודה עכשיו היא יותר קצרה, מה שהופך אותה לקצת יותר אינטנסיבית, והכל תלוי בכם. כמה שאתם תלחצו קדימה, ככה תתאמצו יותר, ככה העבודה תהיה יעילה יותר. קפיצו ברכיים כמה שיותר גבוה לכיוון החזה, נשימות מסודרות, גוף ישר, מבט קדימה, וקדימה. תרגיל הבא, שכיבת שמיכה עם ניתק, עם ברך לכיוון החזה. כל הגוף יורד ביחד ועולה ביחד. כמו שאמרתי, אין פה שום בעיה לעבוד מהברכיים, לעשות שכיבת שמיכה מהברכיים ואז להתרומם ולהביא את הברך לחזה. נסו לעבוד בצורה מסודרת, תוציאו אוויר כל פעם שאתם לוחצים את הידיים כלפי מעלה, תוציאו את האוויר החוצה, רק תשימו לב שאתם עובדים נכון ותנסו לעבוד עד הקצה, עד הצפצוף, לא להפסיק. התרגיל הבא שלנו הוא ברבי. טוסיק אחורה, משקל על העקבים, להקפיץ רגליים לאחור, להקפיץ רגליים, לרדת לשכיבת צמיחה ולהקפיץ רגליים לפנים. נסו לעבוד פה בצורה מדויקת.
כל אחד בקצב שלו, זה לא חייב להיות כל כך מהר, אתם יכולים לעבוד הרבה הרבה יותר לאט, אבל תראו שאתם עובדים נכון. ורק תנסו לא לעצור עד שאתם שומעים את הצפצוף. אנחנו בסקווט עם לנץ' קדימה. תוסיק אחורה, משקל על העקבים, צעד גדול לפנים. שימו לב שאתם לא עוברים את הברך, את הקו של הבעונות עם הברך, ושאתם שומרים על הברך בדיוק בקו של הקרסול. אפשר להניח את הידיים על העורף, ואם זה יותר מדי, תניחו אותם משני הצדדים של הגוף. רק תראו שאתם עובדים נכון. ואנחנו בתרגיל הבא. 3, 2, 1. יש לנו פלנק עם קפיצות של הרגליים לימין ולשמאל. נסו שהכפות רגליים יהיו צמודות, תנסו לראות איך אתם מביאים את הכפות רגליים כמה שיותר קרוב לכף היד, עבודה חזקה מאוד על הבטן. ככל שתישענו על, על הידיים יותר, אתם תרגישו את העבודה יותר בבטן. לכופף את הברכיים לפנים ולהביא את הכפות רגליים כמה שיותר קרוב קדימה, כמה שיותר לפנים. תרגיל הבא שלנו, אנחנו בפלנק, הפעם האצבעות פונות אחת לכיוון השנייה, האצבעות של הידיים, מסובב את כפות ידיים פנימה. להתחיל מפלנק ולהקפיץ את הרגליים כשהברכיים נעולות ישרות כמה שיותר קדימה. לכופף מרפקים לצדדים ולחזור חזרה לפלנק. תסתכלו עם הראש לאחור ותנסו להוריד את הקודקוד, את מרכז הראש כמה שיותר קרוב לרצפה. 3, 2, 1. שחררו קצת את הידיים, אנחנו חוזרים לפלנק, הפעם פלנק נמוך על המרפקים. ואנחנו נותנים בעיטות לשני הצדדים, כשאנחנו מנסים להביא את הרגל כמה שיותר לפנים, תוך כדי שאנחנו מוציאים אוויר החוצה. אפשר לעבוד פה הרבה יותר לאט, אפשר לעבוד גם עם ברך קצת יותר מכופפת, אם אתם מרגישים שאתם מתקשים, פשוט תעשו את מה שאתם יכולים. 3, 2, 1. לא לוותר, לא להפסיק, זה כמעט נגמר. אנחנו בג'אמפ סקוואט לפנים, יש לנו סקוואט עם קפיצה רחוקה, כמה שיותר רחוק לקפוץ לפנים, 2 לאחור. סקוואט, טוסיק אחורה, משקל על העקבים, גב ישר, מבט קדימה. להקפיץ את הגוף כמה שיותר קדימה ולחזור בשתי קפיצות לאחור. כמו שאמרתי, על חול זה הרבה יותר מאתגר. תיגעו ברצפה אם אתם יכולים, קפצו לפנים. ושתי קפיצות לאחור. 3, 2, 1. התרגיל הבא שלנו הוא קראב דאנס. אז אנחנו נשב על הטוסיק, נעלה על הרגליים, על הידיים, טוסיק באוויר, ויד לרגל נגדית. כמו שאמרתי, אם זה קשה לכם מדי לנתק גם יד וגם רגל, תנתקו רק את הרגל, תניפו אותה כמה שאתם יכולים ותחזירו אותה חזרה. שימו לב שאתם לוחצים את העקבים חזק חזק לתוך הרצפה, מנסים לדחוף את הטוסיק כמה שיותר גבוה, וממש לנסות להגיע לקצות האצבעות ואפילו לתפוס אותם לכמה שניות אם זה אפשרי. 3, 2, 1. כל אחד עושה את מה שהוא יכול. ואנחנו בתרגיל האחרון של לחלק השני, תכף עוברים לחלק השלישי והאחרון של האימון של יום מספר 3. לג ליפט עם טו טאץ'. כמו שאמרתי, אפשר לחלק את התרגיל הזה לשני חלקים, להניף את הרגליים ואז לטפס עם הידיים לכיוון האצבעות, או לחבר וממש להיפגש עם הידיים ועם הרגליים מעל הגוף. שימו לב שהגב התחתון מחובר חזק חזק למזרון, ואם אתם יכולים תשאירו את השכמות ואת כפות הרגליים באוויר לאורך כל התרגיל.
אנחנו מתחילים את החלק השלישי והאחרון. יש לנו 20 שניות של עבודה, high knees. 20 שניות של עבודה, אתם כבר יודעים את זה מהיום הראשון של האימון שעשיתם, זה מאוד מאוד קצר, אתם לוקחים את זה למקסימום, אתם מנסים לא לעצור עד שאתם שומעים את הצפצוף. תרגיל הבא, שכיבת צמיחה עם ני טאק, להביא ברך לחזה אחרי שעליתם מהשכיבת צמיחה. אני יודעת שזה כבר מאוד מאוד שורף ומאוד מאוד קשה, אבל תנסו לדחוף את עצמכם למקסימום, כי זה בדיוק מה שעובד באימונים האלה. אתם צריכים לנסות ולא לעצור. 20 שניות זה קצר, זה נגמר מהר. אל תוותרו. 3, 2, 1. מצוין, ואנחנו עכשיו בברפי. גם כאן אנחנו מנסים לעבוד עד המקסימום. אני יודעת שהדופק עולה מאוד. תשתדלו להחזיק מעמד. עבדו עם כל הגוף, זה תרגיל שגורם לנו באמת לעבוד עם כל הגוף. אז תנסו באמת לעבוד מהבטן, מהרגליים, מעולה. וכמו שאתם רואים, זה רץ מאוד מהר, אנחנו כבר בסקווט עם לנץ' לפנים. תוסיק אחורה, משקל על העקבים, וכל פעם רגל אחרי רגל בא לפנים כמה שיותר. אני לוחצת חזק את העקב לרצפה, ומהעקב דוחפת את המשקל של הגוף שלי חזרה אחורה. 3, 2, 1. ברך אחורית יורדת לרצפה. ואנחנו בפלנק סקי אבס. להתחיל בפלנק. זה קשה, גם לי זה קשה כמו שאתם רואים. אנחנו בפלנק, ומקפיצים את הרגליים לפנים. כמה שיותר... ברכיים צמודות, כפות רגליים צמודות, וזה קשה, זה בדיוק הרעיון, זה אמור להיות קשה. אם זה היה קל, כולם היו עושים את זה. 3, 2, 1. בגלל שזה קשה, זה הופך אתכם לאנשים מאוד מיוחדים. סיימנו גם עם זה, זה רץ, 3, אנחנו רצים קדימה, 2, יש לנו פלנק עם פייק פרס, אצבעות אחת לכיוון השנייה, ואנחנו מקפיצים את הרגליים, ברכיים כמה שיותר ישרות, טוסי גבוה, גב ישר, ולכופף מרפקים החוצה, לצדדים. להוריד את הקודקוד לרצפה, לדחוף חזק את הגוף למעלה ולמטה. לא לוותר, אנחנו ממש בסוף. מעולה, אנחנו בפלנק עם ביתות החוצה, פלנק נמוך על המרפקים. לבעוט חזק את הרגל לפנים, להוציא אוויר תוך כדי הביתה. אנחנו ממש בסוף. אל תיתנו לזה לשבור אתכם, קחו אוויר ותמשיכו הלאה, זה קצר, זה 20 שניות, זה טס. 3, 2, 1. לא לוותר. תוסיק נמוך, ראש בקו של הגב, אל תיתנו לראש ליפול, למרות שאתם כבר עייפים. שמרו על ראש גבוה. הלאה, אנחנו בסקווט עם קפיצה לפנים, שתי קפיצות לאחור. שלושה תרגילים וסיימנו את יום מספר 3 של האתגר, קדימה, לא לוותר. קפיצה רחוקה קדימה, קחו סקווט גדול ותנופה חזקה. 3, 2, 1. לגעת ברצפה ולקפוץ שתי קפיצות קטנות לאחור. יאללה, אנחנו בקראב דאנס. שבו על הטוסיק, תרימו את האגן למעלה, עקבים לוחצים את הרצפה ולשלוח יד לרגל. לא לוותר, לא להפסיק, לסובב אצבעות לכיוון הטוסיק, לעבוד חזק. להוציא אוויר. כל פעם שהרגל נוגעת ביד, האוויר נדחס החוצה. 3, 2, 1. נמעט וסיימנו. ואנחנו בתרגיל האחרון של יום מספר 3. קדימה. 3, 1. אנחנו בלג ליפט עם טו טאץ'. תעשו את המקסימום. 20 שניות וסיימתם כבר את היום השלישי של האתגר. כמו שאמרנו, אפשר לפצל את התרגיל, להניף רגליים ואז לטפס למעלה לקצות האצבעות, או לחבר את התרגיל ביחד. כל הכבוד, סיימתם את יום מספר 3. לכו תעשו מתיחות כמו שצריך. אנחנו נתראה ביום מספר 5. תנוחו טוב, קחו אוויר, בעיקר שתתמידו. יאללה ביי.